מיליוני אנשים בשנה מתים משתיית אלכוהול וצריכת סמים. סתם, נראה לכם שזאת הפרסומת שלנו? תנו לי רגע. היי, לך שם, שרק גונב לאבא איזה בקבוק. ולך שם, שרק לוקחת שחטה קטנה מחברה כדי לראות איך זה מרגיש. ולכם, שלוקחים שעות אחרון. תנו לי להראות לכם כמה סטטיסטיקות. 1 מתוך 7 בני נוער בישראל מתמכרים לשתיית אלכוהול. נו, אתם מכירים, רוברטו, ואן גוך, אנס, מלון, אתם כבר שולטים בחומר. בכל שנה בממוצע מתרחשות 245 תאונות דרכים תחת השפעת אלכוהול או סמים. מתוכם 407 בני אדם נפגעים. בישראל 8,000 אנשים בשנה מתים בעקבות עישון סיגריות. וכ-700 מהם אפילו לא מעשנים, פשוט ישנו לאדם. אז לסיכום, אלכוהול לא בשבילי. ועישון בטח שלא בשבילי. עשו לי טובה ופשוט תימנעו מהם, כדי שלכם ולסביבה שלכם יהיה עתיד פשוט יותר טוב. Hangover.